חקירות ראש הממשלה נתניהו נמצאות בישורת האחרונה. הנה דברים שאומר היום היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט בכינוס של לשכת עורכי הדין. רק הראיות יקבעו, לא הסיסמאות, לא הציוצים ולא הכותרות. אנחנו לא קבלני הרשאות, אנחנו לא נפחד לקבל החלטות קשות שצריך. הכל יהיה לפי הספר, הכל יהיה לאחר לימוד מעמיק ויסודי של חומר הראיות. הרי שעד כה נחקרו עשרות רבות מאוד של עדים. חתם עד מדינה, הסכם עד מדינה משמעותי, בוצעו פעולות חקירה רבות ומגוונות אחרות, שעל רובן ככולן בכלל לא שמעתם, וטרם בשלה העת לפרסמן. כאשר החקירה תסתיים, ואני אומר לכם שאנחנו בהחלט בישורת האחרונה של החקירות, נעבור לתהליך של שמיעת חוות הדעת המשפטיות וקבלת ההחלטות. בזמן שהיועץ המשפטי לממשלה אומר את הדברים האלה, הלוחמים בשחיתות, אלדד יניב ואייבי בנימין, הפגינו עם עוד כמה מתומכיהם, וההפגנות האלה עומדות גם במרכז השיחה הבאה שלנו, בעקבות כינוס שנערך היום בירושלים, הרב דוקטור רצון ערוסי. שלום לך, אדוני. שלום לך, אמיר, וכל הצופים היקרים. הרב ערוסי, אנחנו שומעים את הדברים האלה שאומר היום היועץ המשפטי לממשלה, רואים את ההפגנות נגדו, זכות ההפגנה במרחב הציבורי. יש התייחסות תורנית, הלכתית לסוגיה הזו שנמצאת כל כך הרבה על סדר היום שלנו, הרב ערוסי? אכן כן, יש בתורת המשפט העברי לא רק זכות להפגין, אלא חובה להפגין, אלא שההבדל בין המשפט העברי ובין המשפט הכללי, שהוא תוחם תחומים ברורים מאוד לגבי ההפגנות. כך למשל, המשפט העברי אוסר להפגין כנגד שופטים, כנגד דיינים, כנגד יועצים משפטיים, כי הללו אמורים להורות את דבריהם על פי שיקול דעת, מתוך חופש, מתוך חירות, ללא שום לחצים. ולכן, מבחינת המשפט העברי, הדבר הזה פסול להפעיל לחצים. טוב, אז נסכם את החלק הזה, הפגנות נגד היועץ המשפטי לממשלה במקרה הזה, מעשה פסול על פי המשפט העברי. הרב ערוסי, כמה מילים על המעשים. אומרים לנו שההפגנות האלה הם נגד השחיתות, הם אפילו נאחזים במקורות, כן? מצטטים לנו את הנביא ישעיהו, אומרים לנו איכה הייתה לזונה, שרייך סוררים. אתה רואה חיבור כזה למציאות, או שנאחזים כאן בשחיתות המקראית, נאחזים כאן לשווא? כן. במשפט התורה היה לנו מה שנקרא הנביא המוכיח בשער. הנביא המוכיח בשער הוא לא איש פוליטי, הוא איש שאין לו שום נגיעות, הוא איש שכל כולו נטו לעניינים רוחניים שאומר את דבר השם. ולכן נביא כזה יכל להוכיח בשער ובצורה תקיפה למדי. מה שאין כן בנסיבות ימינו, ברוב המקרים ישנם הרבה נגיעות אישיות או אפילו היבטים פוליטיים מאוד מאוד. משום כך, ההפגנות הללו, יש צורך להגביל אותן משום שהן הופכות להיות לבדין שדה. הן אינן תובעות הליך מסוים, הן תובעות החלטה מסוימת. ודבר כזה הוא פסול לגמרי, מה גם שההפגנות הללו במרחב הציבורי היום, הן גם נושאות אופי של הכפשות. והכפשות זה דבר שלא יתקבל על הדעת במשפט העברי כלל ועיקר. כן, טוב, אלדד יניב זה לא הנביא ישעיהו, כלומר אתה אומר, אותו משפט שראינו נניח לא פעם בהפגנות האלה, נתניהו אשם עד שלא הוכחה חפותו, עד שתוכח חפותו, זו דוגמה למעשה אכן, פסול. אכן כן, אמרנו כאן בכנס, ויש לנו כאן כנס נפלא בירושלים, מלון רמב"ד הרנסנס, אמרנו כאן בכנס ש... יש הפגנות שמתברר שמושחתים מארגנים אותם, ואינם מתכוונים כעת לנסיבות האקטואליות, אלא ברמה עקרונית אני מדבר. ואז מבחינת המשפט העברי, כשמגלים שהנושאי ההפגנות הם מושחתים, יש להפגין ובעוז נגד ההפגנות הללו ולבער אותן. ונתנו דוגמה כמו קורח ועדתו, כמו זמרי אשר הפגין למען חופש מתירני עם מדיניות וכיוצא בדברים האלה. אז חופש, חובת הפגנה כן, אבל בתנאי שכל כולה טהורה וישרה וזקה, ואיננה פוגעת בערכים יהודים נורמטיביים. ההפגנות והמחאה הציבורית בין ההלכה לימינו, הרב דוקטור רצון ערוסי, תודה רבה לך אדוני על השיחה הזאת, היה מעניין, תודה. ואני מקווה בעזרת השם okay. שדבר הכנס שלנו יגיע לרבים, ואז יאמצו מהערכים הנפלאים של משפט התורה, אולי אז החברה שלנו תתוקן, הדמוקרטיה שלנו תתוקן, תהיה יותר יהודית ויהדותית. טוב,
תודה רבה לך, אדוני. תודה רבה. תודה רבה לך.